רבים בינינו מאמינים שכעס צריך לשפוך החוצה כדי להירגע. חשוב להוציא את הכעס מייעצים לנו. כאילו מדובר בחומר שיכול להתאדות על ידי השתוללות ועלבונות וטריקת דלתות. את המיתוס הזה היה צריך לסלק מחיינו מזמן, כי הצדקת הכעס מעודדת אנשים רבים לבטא את הכעס שלהם בלי מעצורים. האמת היא שכעס אי אפשר להוציא. מה שאנחנו פולטים מתוכנו בזמן כעס הוא לא הכעס עצמו, אלא רק הקיטור שלו. את המילים המכוערות, את הפנים המעוותות, את הקולות הצווחניים. הכעס עצמו לא רק ממשיך לחלחל בפנים, אלא הוא מתלבא והולך, גובר והולך, מתעצם והולך. והוא לא יירגע עד שנרגיש שהאויב קיבל את מה שמגיע לו, או עד שהאויב ייכנע ויתנצל. וגם אז לא שחררנו את הכעס ולא נפטרנו ממנו, רק הרגענו אותו לזמן מה, עד לגירוי הבא, עד לפעם הבאה שמישהו יעשה משהו בניגוד לציפייה שלנו.